הסיפור שלכם. נכון. אתה רואה? כן. זה הריפולה שנסענו, ובבית של החבר היה צלם. אני לא ידעתי. אז באתי למינכן, אז החבר נתן לי מהעיתון, מצא את התמונה. תגיד לו כמה, תספר לו למשל קודם כל, לפני שאתה נכנס על החיים שלך. מה? לפני שאתה נכנס על החיים הפרטיים שלך, תספר לו למשל כמה אחים הם היו הבלסקים, וכמה דברים... הם היו שלושה אחים. אחד היה רביעי קטנצ'יק. כשאני באתי, אני שמחתי על האח שלי עם הקטנצ'יק. היית שמרטף? לא. מה זה שמרתי? שמרתי, הם היו יוצאים לפעולות. הוא היה צריך לשמור את המיליות עם איזשהו אחד האחר. אני יודעתי, אני נפצעתי בגרמנים. זה חשוב. אז הגויים, אצלנו היו חנות מניפקטורה, בד. היה לי הרבה מכירים. אז הם אומרים, אם בלי רופא, אתה תמות. אז שמחת, הם ידעו איפה נמצא רופא, למה אצל הגרמנים, הם אמרו שם ביער, יש אחים בלסקי, ושם יש רופא. שאתה הגעת, הגעת פצוע אליהם? לא, לפני שהוא הגיע, הוא היה צריך מישהו שיטפל בו אחרי שהוא נפצע ביער. נדדתי. כשנדדתי בדרכים, אז נפצעתי. אז אני נכנסתי תקף לכפר. נפצע כמה פעמים. שאני מכיר. אז אם נתנו לי עזרה ראשונה, אבל אנחנו לא יכולים לעזור לך ולא להזיק אותך. למה אסור לנו? אז מה אתם מציעים לי? אז הם אמרו לי, יש ביער אחים בלסקי קבוצה, ושם יש רופא, יש לי אישור גם כמי הרופא בשבילך. כן. אז נולדתי הרבה זמן, היה לי ימים שלא אוכלתי, היה לי קינים, לא התרחצתי והכל, בעזרת ליטננט רוסי הגעתי לבלסקי. זה תספר לו. ויקטור בנצ'יק, שהוא נשאר בזמן שהרוסים יוצאו, הגרמנים באו, אז הוא נשאר, לא הספיק. אז הוא עושה קבוצה של פרטיזנים. וכשאני נודדתי, בדיוק הגעתי אליו. אז הוא היה עושה פעולות ביחד עם בלסקי. כאן היה קבוצה קטנה וכאן קבוצה. ביחד היו תופסים נשק או משהו, היו מתחלקים. אז אני הגעתי אליו, הוא אומר, אני אגיד לך האמת, אני פחדתי אצלם להיות פרטיזן, למה שהם היו הורגים יהודים. הרוסים. הרוסים. אז אני אמרתי לו בטרוץ, שקר, שאצל אחים בלסקי יש לי אחות, ואני רוצה לראות אותה, ואחר כך אני אהיה אצלכם. אז הוא אומר, אני אגיד לך האמת, אני לא יודע שנמצא אשר בלסקי, שמתי שאנחנו עושים פעולות, אנחנו נהיה מגשים. מה אתה עושה איתי? אז הוא אומר, אני אשב אתך אצל גוי, מתי שאני אדע, אז אני... אז ככה היה. הוא שולח איתי ביחד פרטיזן לגוי אחד, ויאמר לו לגוי, אם יעשו שר על הראש, ינשרוף לך הכל. הגוי שומע עליי, אין לכם שתי מילים. בחורף בא פרטיזן ואומר, אני אביא לך למקום של בלסקי. הביא אותי ליער, הוריד אותי ממסחרת, ויאמר לבית הזה, זה וזה, והוא נסע. ואני הולך לבד, בחושך, באתי לבית. דופה בדלת, נכון, יצא אחת, ומיעטה, אני אומר, אני ככה וככה, אנחנו לא מקבלים. נו, מה עושים ביער? בערב, לבד, כן. הוא אמר לי, לך לבית שמה, אולי כמה שמה יקבלו אותך. הולכתי לשמה, ושמה לא קיבלו. נשאר... הם פחדו גם, הם פחדו לקבל. כן, נשאר לי רק ללכת בחזרה לבית הזה. אני הולך בלית, זה להים עוזר לי. אני שומע, מדברים יידיש. נפתחו לי את העיניים. ומי היו? הרבה חברים מהעיר שלי, מכירים. ואז הגעתי לבלסקי. הגעתי לבלסקי, אז כבר היה לי אור בעיניים. קיבלו אותי יפה מאוד. ונתנו לי מקום, היו שתי מקומות.
אבל אני הולכתי למקום איפה שאני מכיר, החברים שלי. יורדתי על צולם, למטה במחטף, זה היה שתי דירות. אז נתנו לי מקום למטה. מלמעלה היו שופים, משם לא התחרצו, היו קינים והכל. היה לי פצעים, תראה, שנתיים וחצי בפרטיזנים, בקושמטה וחצי אני התחרצתי רק אולי 20 או 15 פעמים, זה הכל. נו, אחר כך כשהתעיב ראיתי, ניסיתי פרטיזן, והיה לי מזל לבלסקי. אני הייתי פרש, פרש היה השמנת מהקבוצה. למה שהייתי יוצא על הסוס, והייתי לוקח חתך לחם או משהו? יוצאים לפעולות, הפרשת. כן. עכשיו...